כל הזמן, ברגע שהוא מתפתח, אז גם המנגנון הזה שבוחן את עצמו, איפה אני נמצא, ביחס לאותם חוקים, אותם כללים, אותם אה, ערכי מוסר. אם אני נמצא רחוק מהם, אז אני מתחיל להרגיש איסורי מצפון. אם אני מרגיש שאני איכשהו מצליח למלא אותם באיזשהו אופן, אז אני מרגיש שאני... אה, אני מרגיש עם עצמי טוב, כי אני בעצם נמצא איכשהו מכוון. לא, אם לפה. אני יכול להצדיק את עצמי, כן. ולהגיד שאני צודק, אז אני צדיק. אז כן. אני בסדר, אז אין לי איסורי מצפון, אז אני ההפך, אולי מתגאה במה שאני, ויכול להראות את עצמי כדוגמה לאחרים, ואז המצפון של, של, שלילי לא חיובי. אוקיי, okay, זאת אומרת, אם אני כבר... שאני uh, מפתח... מעמיד את עצמי יותר גדול, ושאני... שזה גורם אני, לי לגאווה. שאני... לא רק גאווה, שאני אלה? מעמיד את עצמי כדוגמה. אה, כדוגמה. כי يعني, בדרך כלל אדם... אנחנו מודדים את עצמנו כלפי דוגמה. שאנחנו בונים דמות אידיאלית וכלפי אנחנו בונים. Mm, זה. כאן יכול להיות שאני בונה בעצמי דמות האידיאלית כן. הזאת, ושהאחרים יסתכלו וילמדו uh, ממיינים. כן, אז בדיוק מה שאתה אומר זה מזכיר לי באמת את אחת הגישות המעניינות שהם לוקחים uh, בעצם ערך פרום. הוא אחד הפסיכולוגים כן, באמת, מאוד, ידוע, כן, כן, ידוע מאוד, והוא אומר ככה, יש מה שנקרא מצפון מרותי, מה זה מרותי? זאת אומרת, יש איזה שוטר כזה פנימי שהאדם מפתח אותו, והוא ככה נותן לו ציוויים. עכשיו התנהגת יפה, עכשיו אתה לא יפה, זה כמו איזשהו גורם פנימי שאדם מפתח. ויש גם את המצפון ההומני, שהוא כבר יותר, הוא שופט את עצמו ביחס לחברה, איך אני מתנהג. זאת אומרת, יש פה מין אלמנטים. זו תמונה די פרימיטיבית, כי יש כנות... אלמנטים יותר מתקדמים במערכת הזאת? יותר מורכבים, כן. כן? אז קודם כל זה היה מאוד מעניין. כי בכלל, כשאתה מדבר על המערכת הזאת של המצפון, היא מאוד מעניינת, כי לכאורה היא... היא מערכת שנותנת לאדם כמו איזה מצפן פנימי כזה, שהוא כל הזמן בודק את עצמו. המצפן הזה הוא גם כן ללא כיוון. כי אחרי כל הבדיקות האלה, עומד המנגנון שהוא בודק תענוגוי סורים. ואם תענוגים הם גדולים, לא אכפת למצפון, תענוגים מכבים את המצפון, ואני רוצה תענוגים. זאת אומרת, ההתפעלות חיובית כן. או שלילית מקיום המצפון, הוא צריך להיות בהתאם למנגנון שכר ועונש. תענוג או איסורים. כן. ואז יוצא שאם אני נהנה מאוד, לא אכפת לי מצפון, הוא מתחבא. ואני רק נכנע לתענוג. וההפך, יכול להיות, שאם איסורים מאוד גדולים, כן. אז גם כן לא אכפת למצפון, העיקר לברוח מהאיסורים. מהאיסורים. זאת אומרת, ו... יש פה איזה מנגנון נוסף שנכנס, ומה הוא עושה? הוא, הוא משבש את המערכת? מצפון זה ערכים יפים וטובים, כן. יכול להיות. כן. אבל הם כולם מתבססים בסופו של דבר ונמדדים כלפי תענוג או איסורים, שזה נמדד בתוך אדם, כי אנחנו uh, רצון ליהנות. ואז uh, בסופו של דבר בנו, הכל, כל מה שאנחנו רואים, כל מה שאנחנו שומעים, כל מה שאנחנו מרגישים, חיים, חושבים, הכל זה הופך להיות לתענוג או איסורים. למטבע אחד. כאילו שאני יכול לקנות אלף דברים, וכל האלף דברים האלו, אני מודד לפי הכסף. זה קנאי מידה. עכשיו... אז יש לי מצפון, okay. יפה, ולא, okay. וכן, וטוב. זה לא, זה לא חשוב. וגם כן, אני, אני בכל זאת חייב לתרגם אותו לתענוגויסורים. אז, אז בואו ננסה רגע להבין. יש פה מערכת אחת של מצפון שבודק את עצמה ביחס לערכים והכללים, כללי המוסר. ואותה לי... אני מעריך, לפי תענוג או כמה שיש לי תענוג לקיים. איזה ערך מסוים כן. שגורם לי גם או, איזשהו... או, כן, שאני לא אוכל את עצמי אחר כך, כן. שיהיו לי איסורים מזה. וזהו. מה קורה כשיש דרך אגב קונפליקט בין שני הדברים? נניח יש איזה ערך יש. שנראה לי מאוד יפה, אבל הוא גורם לי לאיסורים. אז מה אני... אני עושה עם זה? Kinetic, <Platform> מה קורה לאדם? מערכת קומפורשן, זה השוואה. ומה היא עושה מערכת ההשוואה הזאת? מה יותר כדאי ומה לא? מה יותר כדאי? כן. זאת אומרת, ככה זה פועל. אנחנו יכולים לראות אנשים שהם תרבותיים, מיוחדים כאלה, לורדים האנגלים, אבל אחר כך, כשהם נכנסים לאיזשהו מקום, איפה שהיו תענוגים גדולים, הם זורקים את הכל האלו והופכים להיות חיות. זה מאוד מסביר מה שעכשיו הסברת, מאוד מסביר קודם כל את המצב שלנו היום. כי אם אנחנו מסתכלים עלינו עכשיו, על האנושות במצב הזה, לכאורה אנחנו מאוד התפתחנו, אבל אנחנו רואים שאנחנו כאילו הפכנו להיות אנשים קצת פחות עם מצפון. אנחנו רואים שהרבה פעמים, דווקא היום, יש המון מחקרים שמראים שנעשינו הרבה פחות אמפתיים, הרבה פחות מתחשבים, כאילו כבר אנחנו פחות, פחות מצפוניים. ו ו ונוצר אפילו, נוצרה איזו הרגשה, בחברה כולה אגב, זה משהו שהוא לא רק בישראל, בכלל, בכל העולם, מין תחושה כזאת שמי שמנסה באמת להיות בעל בנצפון, הוא סוג של מתייפייף אפילו, והוא... צבוע. צבוע. זאת אומרת, איך זה קרה? מתוך המפגש של שתי המערכות זה קרה, האלה זה קרה? זה קרה מתוך זה שאנחנו מתפתחים דווקא. דווקא מההתפתחות? מתפתחים, כן. כן. שפעם היה לנו... רק מערכת בהימית. כן. מה שקיבלנו, כך התפתחנו וזהו. אחר כך היה לנו מערכת, יחד עם זה מצפונית, בוא נגיד. Mm -hmm. ערכים יותר גבוהים מאדם, ואדם כל הזמן היה שואף לזה ובודק את עצמו כלפי זה. המערכת הזאת הייתה רב-גוונית. כן. כלפי תרבות וחינוך ומדע ו... השקפת העולם ופסיכולוגיות פילוסופיות למיניהם. הם כולם היו, הם כולם היו מעודדים את האדם לעשות חשבון נפש ולעלות למעלה לדרגות הגבוהות יותר של הערכים היותר מיוחדים. ואנחנו עכשיו נמצאים במצב ש... של החשבון נפש, בוא נגיד, אפשר להגיד כך. שהאם כדאי לנו בכלל להחזיק בכל המצפון ההוא? Mm -hmm. כן, אנחנו רואים שמדור לדור במיוחד, שדור חדש, הוא עושה חשבון וביקורת על כל המערכות הקודמות של, ה... של האבות. כן. והוא רואה שהאבות היו באיזשהו מין... ערכים ארכאים כאלה שאין בהם שום צורך ושום דבר שזה הכל מלאכותי וצבוע ואנחנו לא רוצים להיות האלו, אנחנו רוצים להיות אמיתיים. Aha. מה האמיתיים? שכל אותם החשבונות שהיו עוצרים דור הקודם והיו מחייבים אותו להתנהג בצורה יותר יפה, טובה, צבועה יותר, לא מקובלים על דור הבא. למה לא מקובלים? פשוט מאוד, כי האגו שלהם יותר גדול. אז הוא יותר נעשה יותר רגיש? הוא נעשה יותר אגואיסטי. ואז? ומתוך זה יותר חכם, יותר אמיתי, והוא אומר, אני לא מסכים עם זה. אתם יכולים להגיד על עצמכם מה שאתם רוצים, ולחבר איזה שירים יפים, מילים יפים, תרבות, חינוך והכול, אני מצפצף על כל זה. זה נכון, כי... זה בדיוק ככה קורה. כי בעיניי זה הכל לפי האגו שלי, המפותח, לעת עתה, אתם בעיניי פשוט, אה, אה, כמו שאני מסתכל עליכם, כשאתם כמו ילדים נאיבים, שאין להם אמת. חבורה של צבועים, נגיד, כן? כן. שמנסים... כן. כן. ולכן, אם כן כבר להיות באיזושהי מערכת אה, שבה קיים מצפון, אז תנו לי בבקשה. כלפי מה זה יכול להיות? כלפי מה אני צריך להתבייש, למדוד את עצמי, להראות שאני בסדר או לא? אה, אה, מאיפה? אני לא מרגיש מקור לבושה. כי מצפון זה... נכון, הוא גורם ש... לאדם... כן, זה הערכה עצמית. כן, כן. קודם כל הערכה שלי עצמית היום, אני יודע שכולם קיבלו אין יותר לנו ליפול. אנחנו רואים באנושות כאלה דברים שאין איפה ליפול. אנחנו רואים לפי ההתנהגות של המדינות, והתנהגות של בני אדם, ובמשפחה, וילדים, והורים, וכל, והכל זה, הכל זה בצורה כזאת... שאין בזה יותר, בוא נגיד, פרות הקדושות. כן. שוחטו את כולם. כן. כן. ולכן הדור הוא נמצא בצורה מצוינת. מצוינת דווקא. כן, כי הוא צריך עכשיו לבחור ולבחון ולהעמיד לעצמו מקורות המצפון החדשים. שבלי זה הוא לא יהיה אדם. אז או שאנחנו יורדים לדרגת בהמה ומתנהגים כבהמות בלבד, אז אה, כאן זה... ישנה גם כן תיאוריה כזאת, אבל בעצם אני לא חושב שאנחנו מסוגלים, זה נגיד התפתחות הטבע, ואנחנו תמיד צריכים להבין שאנחנו בכל זאת נמצאים במלחציים של הטבע. וטבע ידרוש מאיתנו לקבל על עצמנו דרגות וגבולות, מסגרות של המצפון החדש. למה צריך חדש? מה ירה במצפון הקודם? אדם לא יכול לחיות בלי חלום, בלי משהו שלפניו כערך יותר גבוה.